אוקיי, okay, המטרה לקחת פסוק ולהפוך אותו לצורה פרנקסית נורמלית. Um, קודם כל נהפוך אותו לצורה נורמלית, ואז ניקח את הכמתים, נוציא החוצה, וככה נהפוך אותו לצורה פרנקסית. אז מתחילים בצורה נורמלית. צורה נורמלית, אני רוצה שכל הסימנים בו יהיו של או, וגם, ונוט. אז הנה הפסוק שאנחנו רוצים להפוך לצורה פרנקסית נורמלית. אז פה זה נוט, זה בסדר, או זה בסדר, פה יש אם אז לא טוב לי, אני רוצה להפוך את האם אז גם ל... או ונוט אז יש לנו את הזהות הזאת מי אם אז הופך לדבר הזה אז בואו נהפוך את זה כאן מי אם אז נהפוך את זה לאו ופה נוסיף את הנוט עכשיו הפכנו את זה הכל עם עם אז eh, הכל עם או eh, וגם ונוט ולכן זה בצורה נורמלית דיסקונקטיבית עכשיו נהפוך את זה לצורה פנקסיט זאת אומרת שאנחנו רוצים להוציא את כל הכמתים החוצה בואו נעשה את זה אז בגלל שיש פה לכל X וגם פה יש אם eh, eh, קיים איקס אז אני רוצה לשנות את זה eh, לרענן משתנים כדי שנוכל להוציא גם את הקמט הזה החוצה אז נרענן את זה מ-X ל-Z עכשיו אנחנו יכולים להוציא קמטים שימו לב שצריך להוציא את זה לפי הסדר אז נו, אה, לכל X ראשון אחרי זה לכל Y ואז קיים Z הנה הוצאנו אותם והנה הפכנו את הפסוק שלנו לצורה גם נורמלית וגם פרינקסית, ולכן לצורה פרינקסית נורמלית מכיל רק או not ויכל להכין גם וגם בדרך כלל זה או בתוך סוגריים אם יש לנו סוגריים בין אה, איברים ו, וגם, אה, יותר נכון, וגם בתוך סוגריים ואו בין אך סוגריים אך בכל אופן או וגם בינות והפרנקסיות זה בזה שכל הקמתים בהתחלה זה היה הצורה פרנקסית נורמלית וזה הכל